התכנון גם מחייב הרחבה של תחומי השיפוט של היישובים הערביים. לכן צריך לקבל החלטה אסטרטגית כזו להרחיב תחומי השיפוט של היישובים הערביים, וכמובן להבטיח שבתוך ההרחבה הזו תהיה אפשרות להקים פרויקטים של בנייה. ונושא האחרון, יש גם נושאים שאפשר להסדיר אותם גם היום, כמו אותם עשרות אלפי בתים שאינם מחוברים לחשמל. אני בא מאום אל-פחם, אני מודע ל2,000 בתים. תחשוב על המספר הזה, 2,000 בתים, 2,000 משקי בית שבתוך היישוב, בתוך השכונות, אין איום בהריסה ואף אחד לא חושב להרוס, אבל הם סובלים מעניין החשמל כי עד היום מסרבים לחבר אותו. אז אלה דברים שאם השר יתערב בהם, הדברים יוכלו להתקדם יותר טוב. תודה רבה, כבוד היושב-ראש, חבר הכנסת ג'בארין. לפי המדיניות המעודכנת תונהג הקלה משמעותית למשך שנתיים, בעצם עד סוף 22, באכיפה על בנייה קיימת למגורים בגין עבירות תכנון ובנייה, ובמקביל המטרה היא באמת להאיץ באופן משמעותי פעולות תכנון והסדרה של הבנייה ביישובים הללו. אני בא ואומר, אי אפשר לעשות את זה בלי תקציב תומך, זה בשביל זה ש-922 וגם החלטה שקיבלו ביום ראשון. אי אפשר לעשות את זה באמת בלי הסרת חסמים מסודרים, ובאמת אנשים שיהיו מחויבים לזה בממשלה. משרד המשפטים מחויב, אנחנו נרתום גם את יתר הגורמים בשביל שיהיה תכנון מפורט עד כמה שאפשר, כמה שיותר מהר. עניין החשמל הוא נושא מורכב בפני עצמו שצריך לבדוק אותו. אין לי תשובה בנושא הזה, אני כן אבדוק את הנושא הזה ואת המורכבות שלו, ואם יש פה מסלול לפתרון, כן או לא. ותודה גם על הפעילות המתמדת בנושא הזה.